אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי מהו מושכל ראשון. מה זאת אומרת מושכל ראשון? מושכל ראשון זה מושג שמי שמחפש את האמת וקורא קצת בספרים נתקל במושג הזה. מושכל ראשון פירושו דבר שאין צורך להוכיח אותו. למה? כי הוא מושכל ראשון פירושו שהאדם יודע את הדבר הזה מעצמו בלי שיש צורך ללמד אותו בדבר הזה. ונשאלתי מה זה בעצם מושכל ראשון, והעניין של המושכל הראשון פירושו שאם אנחנו נתבונן אנחנו נראה שכל אדם בראש שלו יש הרבה ידיעות. לדוגמה, בן אדם יודע שכדור הארץ עגול, בן אדם יודע איך קוראים לו, בן אדם יודע בן כמה הוא, בן אדם יודע כל מיני סוגי ידיעות, בן אדם יודע מה זה שולחן, בן אדם יודע מה זה כל מיני דברים, בן אדם יודע ידיעות. עכשיו, כל הידיעות כולן מבוססות על ידיעות אחרות. מה הכוונה? נסביר. אם לדוגמה נגיד ניקח את המילה שולחן, נגיד ניקח את הידיעה שולחן, בן אדם יודע מהו שולחן, ניקח את הידיעה של השולחן. לא יצויר שהאדם היה יודע רק את הידיעה של השולחן. דהיינו, כל מה שהאדם היה יודע, סך כל הידיעות שלו, הייתה הידיעה שולחן. זאת אומרת שהאדם כל הזמן היה חושב רק על שולחן. ממתי שהוא נולד, עד מתי שהוא מת, חושב על שולחן. עכשיו נשאל שאלה, האם השולחן הזה יש לו משמעות כלשהי? התשובה היא שלא. כי אם קיים במציאות רק שולחן, ממילא אין שום משמעות לשולחן. כי המשמעות של השולחן היא נגזרת מהמשמעות של דברים אחרים שסביב לשולחן. אם היה קיים רק שולחן, לא היה שום משמעות לשולחן. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שכאשר בן אדם אומר את המילה שולחן, בתוך הידיעה שולחן, בתוכה כלולות ידיעות אחרות. כאשר בן אדם, אי אפשר, כאשר בן אדם אומר את המילה שולחן, הוא בעצם מתכוון לומר שיש עולם, שיש מציאות, שיש כדור הארץ, שיש בית, וכו' וכו'. זאת אומרת, יש ידיעה אחת, לדוגמה, כמו הידיעה שולחן, שהיא מבוססת או שנכללות בידיעות נוספות שהן כל מה שקשור לשולחן. זאת אומרת, אם נשאל בן אדם, איזה אסוציאציות עושה לך המילה שולחן, או תסביר לי מה זה המילה שולחן, הוא ייתן רשימה של דברים, של מושגים שאסוציאטיבית עולים אצלו כאשר הוא אומר את המילה שולחן. וזה בעצם אומר שהמילה שולחן כוללת בתוכה את כל שאר הידיעות. עכשיו, יש ידיעות שתלויות אחת בשנייה ויש ידיעות שלא תלויות אחת בשנייה. לדוגמה, כאשר האדם אומר את המילה שולחן, אז יכול להיות שהוא ידע שיש דבר כזה שולחן בלי שהוא ידע שיש דבר כזה כיסא. אבל לא יכול להיות, או בפורמלי כאילו, לא יכול להיות שהאדם ידע שיש דבר כזה שולחן בלי שהוא ידע שיש דבר כזה כדור הארץ, או בלי שהוא ידע שיש דבר כזה עולם, או בלי שהוא ידע שיש דבר כזה חפץ. כי אם אתה לא יודע שיש דבר כזה חפצים, אז איך אתה יכול לדעת שיש חפץ שהוא שולחן? זאת אומרת שבעצם כל ידיעה מבוססת על ידיעות אחרות. כי יש דברים שאי אפשר לדעת אותם בלי שתדע דברים קודם. לדוגמה, אם נגיד אתה יודע שכדור הארץ עגול, לשם כך אתה צריך לדעת שיש כדור הארץ ואתה צריך לדעת מה זה עיגול. ובעצם הידיעה שכדור הארץ עגול היא כוללת בתוכה את הידיעה של מהו עיגול, והיא כוללת בתוכה גם את הידיעה שיש כדור הארץ. עכשיו, יש ידיעות שהן מחויבות ויש ידיעות שהן לא מחויבות. לדוגמה, כשבן אדם יודע שכדור הארץ עגול, הוא יכול תוך כדי זה לדמיין בדמיון שלו את כדור הארץ העגול ולדמיין מה יש עליו וכו' וכו'. אבל הידיעות האלה הן לא מוכרחות. זאת אומרת, אתה יכול לדעת שיש כדור הארץ עגול בלי לדעת איך הוא נראה או בלי לדמיין אותו בתוך החלל, לדוגמה. אבל אתה לא יכול לדעת שכדור הארץ עגול בלי לדעת שיש כדור הארץ ושיש דבר כזה עיגול. אתה לא יכול. זאת אומרת שהידיעה של כדור הארץ עגול היא כוללת בתוכה בעצם ידיעות אחרות שבלעדיהן הידיעה כדור הארץ עגול לא תהיה קיימת. אותו דבר כל ידיעה וידיעה. כאשר האדם יודע, לדוגמה, בן אדם נגיד אומר אני רוצה לאכול נניח, אוקיי? הידיעה הזאת שהאדם יודע שהוא רעב היא כוללת בתוכה את הידיעה שיש דבר כזה רעב ואת הידיעה שיש דבר כזה אני ואת הידיעה שיש רצון. וכאשר בן אדם יודע שיש דבר כזה רעב, בעצם הוא גם יודע שיש דבר כזה סובע, כי אם יש רעב אז אתה גם יודע את הסובע, אם לא היית יודע שיש סובע, לא היית יודע שיש רעב, וכו' וכו'. הכוונה היא שכל ידיעה מבוססת בעצם על ידיעות אחרות. ומה זה מושכל ראשון? מושכל ראשון זה ידיעה שאי אפשר לא לדעת אותה. זאת אומרת, כאשר האדם נולד, הוא מתחיל לדעת דברים. מלמדים אותו, תדע לך שיש כדור הארץ, תדע לך שכדור הארץ עגול, תדע לך שזה אתה וזה לא אתה, זה אבא שלך, זה אמא שלך, מלמדים אותו כל מיני ידיעות. אבל כל הידיעות שמלמדים את האדם זה ידיעות שהוא יכול לא לדעת אותן. דהיינו, כל דבר שאתה יודע אותו,
אתה גם יכול לא לדעת אותו. כי אם לימדו אותך אותו, זאת אומרת, כאשר נולדת, האם ידעת את הדבר הזה? אם לא ידעת את הדבר הזה, זאת אומרת שקיימת אפשרות שלא תדע אותו. אז אם קיימת אפשרות שלא תדע אותו, אם כן, זה לא מושכל ראשון. והרעיון הוא שבמציאות שלנו יש דבר אחד שאותו אי אפשר לא לדעת. זה דבר שעליו מבוססות כל הידיעות. זאת אומרת, כל ידיעה וידיעה מבוססת על משהו אחר. לדוגמה, הידיעה שיש, נגיד, שכדור הארץ עגול, מבוססת על זה שיש כדור הארץ. מבוססת על זה שיש עיגול. הידיעה שיש כדור הארץ מבוססת על זה שיש מציאות. הידיעה שיש מציאות מבוססת על זה שאתה עצמך קיים. כי אם לא היית יודע שאתה עצמך קיים, איך היית יודע שיש כדור הארץ? כאשר בן אדם לדוגמה אומר, כדור הארץ עגול, הוא בעצם אומר, אני יודע שכדור הארץ עגול. דהיינו, אתה בעצם אומר שאתה יודע שאתה קיים. כי הידיעה, כשאדם יודע את הידיעה של כדור הארץ, הוא גם יודע את הידיעה של הקיום העצמי שלו. כי איך אתה יודע שכדור הארץ עגול? כי אתה למדת את זה. זאת אומרת, כשאתה אומר כדור הארץ עגול, אתה גם אומר אני קיים בעצם. הרעיון הוא שבכל הידיעות כולן, יש תמיד ידיעות פנימיות יותר שנכללות אחת בשנייה. ויש דבר שנקרא ידיעת מחויב המציאות. מחויב המציאות פירושו הדבר שאותו אי אפשר לא לדעת. יש דבר אחד בעולם שאותו אי אפשר לא לדעת, ושאותו אף אחד אף פעם לא לימד את האדם, כי אי אפשר לא לדעת אותו, כי לא צריך ללמד אותו, כי הוא מושכל ראשון. ובנוסף לכל זה, גם אי אפשר לא לדעת אותו. זאת אומרת, אתה גם לא יכול לשכוח אותו. אף פעם לא למדת אותו, תמיד ידעת אותו, ואתה גם אף פעם לא יכול לא לדעת אותו. וידיעת האמת, מה שתמיד אני מדבר על ידיעת האמת, פירושו ידיעת המושכל הראשון. לצורך העניין, זה לא ידיעת המושכל הראשון, זה ידיעת החיבור של המושכל הראשון לשאר הדברים. אבל בעיקרון, מי שרוצה לדעת מהו הדבר היציב ביותר בחיים, הדבר היציב ביותר בחיים זה האמת. ובאמת, הדבר היציב ביותר זה מחויב המציאות. הידיעה של הדבר שאי אפשר לא לדעת אותו, היא הדבר היציב ביותר. ואני אחדד, כל אחד ואחד כבר כרגע יודע את הידיעה הזאת. האדם לא מסוגל להגדיר מה זה הדבר הזה, או לא יודע שאפילו יודע את זה, מרוב שזה מתבקש מאליו, אז אדם אפילו לא יודע שהוא יודע את זה, מרוב שזה כאילו ברור. מה זאת אומרת? ברור שאני יודע את זה, כאילו אי אפשר לא לדעת את זה. לכן, בגלל שאי אפשר לא לדעת את זה, לכן האדם לא יודע שהוא יודע את זה, כי אין לזה שום, כאילו, שום חידוש. מה זאת אומרת שאני יודע את זה? ברור, כאילו מה, אפשר לא לדעת את זה? אבל אף על פי כן, בן אדם שרוצה להבין מה זה מחויב המציאות ומה זה מושכל ראשון, הוא צריך לנסות לגלות מה זה אותו ידיעה שאני כבר יודע אותו, אותו ידיעה שמעולם לא לימדו אותי אותה. ואיך לגלות את הדבר הזה? מאוד פשוט. פשוט בן אדם צריך לקחת את כל הדברים שהוא יודע ולשאול את עצמו על כל דבר ודבר. האם הדבר הזה הוא מחויב או אפשרי? זאת אומרת, הדבר, נגיד שאני יודע שכדור הארץ עגול. אני יודע שיש כדור הארץ. האם הידיעה הזאת היא מחויבת? האם חייב שהידיעה הזאת תהיה נכונה? או שאפשר לא לדעת את הידיעה הזאת? וכל ידיעה וידיעה בפורמלי אפשר לא לדעת אותה. אפילו שאתה יודע שאתה קיים, כי כעיקרון אפשר לא לדעת שאתה קיים. כי אם אתה אומר אני יודע שאני קיים, פירושו שגם יש אפשרות שלא תהיה קיים. ואם יש אפשרות שלא תהיה קיים, אם כן, זה לא מחויב שאתה קיים. כי אם יש אפשרות שלא תהיה קיים, אז זה לא מוכרח שתהיה קיים. הרעיון הוא שבן אדם צריך לקחת את כל הידיעות שלו ולבדוק האם הידיעה הזאת היא מחויבת שזה יהיה ככה או רק אפשרי. וכאשר האדם עושה את זה מספיק פעמים, אז בסופו של דבר הוא מגיע למושכל הראשון, למחויב המציאות, לדבר שאי אפשר שהוא לא יהיה קיים. ונסכם, מושכל ראשון פירושו דבר שלא צריך ללמוד אותו, ושאי אפשר לא לדעת אותו. והאדם צריך, ומרוב שאי אפשר לא לדעת אותו, לכן האדם לא יודע אותו, כי זה כאילו זה ברור מאליו הדבר הזה. והאדם שרוצה להבין מה הדבר היציב ביותר בחיים, פשוט צריך להיות מודע למושכל הראשון. איך? על ידי שהאדם כל דבר ודבר שהוא יודע בודק, האם הדבר הזה מחויב שזה ככה, או רק אפשרי שזה ככה. ועל ידי שהאדם בודק את זה, בסופו של דבר הוא מגיע למושכל הראשון ולמחויב המציאות, ואז הוא מבין מה זה הדבר היחיד שמחויב המציאות, ושכל שאר הדברים הוא רק אפשרי המציאות. ושיהיה לכולם המשך יום מחויב ואפשרי המציאות כישות אחת, ומי שיגיע לזה יבין על מה אני מדבר.